שלום חברים, היום נלמד חקירת פונקציה ריבועית ונתמקד בחלק של תחומי חיוביות ושליליות. אז פתיח מהיר ומתחילים. תחילה נעבור על חשיבות נקודות האפס. נקודות האפס הן נקודות חיתוך עם ציר ה-X. אם אנחנו מסתכלים בסרטוט שלפנינו, מדובר בנקודה הזאת ובנקודה הזאת. אז איך מוצאים את נקודות האפס? מציבים y שווה ל-0, או במילים אחרות, במקום ה-y נציב 0. בדוגמה שלפנינו, אנחנו ניקח ונציב 0 במקום ה-y, ואז x בריבוע מינוס 9, נעביר את ה-9 אגף, ונקבל ש-9 שווה ל-x בריבוע. אם נבצע פעולת שורש, אנחנו נקבל שתי תשובות. ה-x הראשון הוא יהיה 3, וה-x השני שווה למינוס 3. למה יש לנו שני שורשים? לכל מספר חיובי יש שני שורשים, חיובי ושלילי. כי 3 כפול 3 זה 9, וגם מינוס 3 כפול מינוס 3 זה 9. ואלו למעשה נקודות האפס, שהן נקודות החיתוך עם ציר ה-x, כמו שאנחנו רואים בסרטוט. אבל לא תמיד יש לנו שתי נקודות חיתוך עם ציר ה-x. אז בואו נראה את כל האפשרויות שיכולות להיות לנו עם פרבולה, עם פונקציה ריבועית. האפשרות הראשונה היא שאין לנו כלל נקודות. איך זה יכול להיות? אם הפרבולה מרחפת מעל ציר ה-x או מתחת לציר ה-x. במקרה הזה, שימו לב, בפרבולה הראשונה היא נמצאת כולה מעל ציר ה-x. אם אנחנו מסתכלים מעל ציר ה-x, כל מה שיש שם זה התחום החיוביות. אז הפונקציה הראשונה היא חיובית בכל תחומה. לכן, תחום החיוביות שלה הוא לכל x. הפרבולה הראשונה היא לא שלילית באף תחום שלה, ולכן אין לנו תחום שליליות. אנחנו יכולים לרשום אף x, או את הסימון הזה שנקרא קבוצה ריקה. בואו נראה מה קורה עם הפרבולה השנייה. הפרבולה השנייה כולה נמצאת מתחת לציר ה-x, ולכן כולה שלילית. לכן תחום השליליות שלה הוא לכל x. תחום החיוביות שלה לא קיים, כי היא לא נמצאת מעל ציר ה-x בכלל. ולכן תחום החיוביות הוא אף x, או כמו שסימנו מקודם, את הסימון הזה שנקרא קבוצה ריקה. כלומר, אין שום ערכים הנמצאים בתחום החיוביות. בואו נראה את האפשרות השנייה, כאשר יש לנו נקודת 0,1, כלומר, הפרבולה נושקת לציר בנקודה 1. או ככה, או ככה. אז בואו נראה, אם נסתכל על הראשונה, היא נמצאת כולה בתחום החיוביות, כי היא מעל ציר ה-x, חוץ מנקודה אחת, נקודת ה-0 שנמצאת על ציר ה-x. כל נקודה על ציר ה-x היא ניטרלית, היא לא חיובית ולא שלילית. לכן אנחנו נוכל לרשום את התחום החיוביות של הפרבולה הראשונה כ-x שונה ממינוס 4. כלומר, כל הערכים אפשריים מלבד x שווה למינוס 4. כי זוהי נקודת האפס למעשה. כמובן שלא נשכח שתחום השליליות של הפרבולה הראשונה הוא בכלל לא קיים. ולכן מדובר בקבוצה ריקה או אף x. בואו נעבור לפרבולה השנייה. הפרבולה השנייה יש לה נקודת חיתוך אחת עם ציר ה-x. במקרה הזה 6. ולכן תחום השליליות, שלמעשה כולה נמצאת מתחת לציר ה-x, לכן היא כולה שלילית, חוץ מהנקודה 6. כי 6 היא ניטרלית, היא נמצאת על הציר. ולכן תחום השליליות הוא x שונה מ-6. משמעות הדבר שכל הערכים אפשריים למעט 6. תחום החיוביות
כמובן אף x או קבוצה ריקה, מאחר ואין ערכים מעל ציר ה-x. בואו נעבור לאפשרות השלישית, שהיא קצת יותר מורכבת, אבל גם אפשרית, של שתי נקודות חיתוך. יש לנו את הפרבולה הזאת לדוגמה, והפרבולה הזאת. שימו לב שלכל אחת יש שתי נקודות חיתוך. תכף אנחנו נלמד איך מוצאים את תחום החיוביות והשליליות במקרה הזה. אז קודם כל, מבחינת חיוביות ושליליות, אני קורא לזה גן עדן וגיהנום. גן עדן זה כל מה שלמעלה, החלק שנמצא לנו מעל ציר ה-x, והגיהנום מתחת לציר ה-x. לא סתם דיברתי עד עכשיו והדגשתי את נקודות האפס, כי נקודות האפס הן חשובות והן בדיוק מפרידות בין החיוביות והשליליות. שימו לב שפה הפרבולה היא מעל ציר ה-x עד לנקודת האפס, כלומר זה חלק חיובי, ועד הנקודת האפס הבאה היא מתחת לציר ה-x, היא שלילית, ומיד לאחר מכן היא שוב חיובית. לכן נקודות האפס מהותיות במציאת תחומי החיוביות והשליליות. אז לאחר שלמדנו מה זה גן עדן וגיהנום, כלומר החיוביות והשליליות, כעת נראה מהי שיטת הצל. שיטת הצל על ציר ה-x. אז דמיינו לכם שיש לנו שמש אחת מעל ציר ה-x ושמש שנייה מתחת לציר ה-x. בואו נתחיל עם תחום החיוביות. אנחנו מסתכלים על החלקים שמעל ציר ה-x. אם השמש מפיצה את האור שלה, הצל שיווצר הוא בחלק הזה, כמובן עד מינוס אינסוף, ומפה לחלק הזה. כלומר, הצל שיפול על ציר ה-x הוא מפה עד אינסוף, ומפה עד מינוס אינסוף. או במילים אחרות, תחום החיוביות מחולק לשני חלקים. כל ה-x'ים הגדולים מ-7, כי זה החלק שיש צל על ציר ה-x, מ-7 ומעלה, כמובן שמדובר בנקודת 0, וגם התחום השני, כל ה-x'ים שקטנים ממינוס 6, שזוהי נקודת האפס השנייה. בואו נראה מה קורה בתחום השליליות. איזה צל נוצר לי מהשמש הדמיונית שציירנו. השמש מפיצה את האור שלה ומטילה צל על כל החלק הזה. ולכן תחום השליליות הוא ממינוס 6, מנקודת האפס, והוא רצוף עד לנקודת האפס השנייה, עד ל7. איך אנחנו נסמן זאת? תחום רצוף אנחנו נרשום כ-x באמצע. מצד אחד הוא גדול ממינוס 6, ומצד שני הוא קטן מ7, מהערך הגדול. וזהו תחום השליליות. בואו נעשה דוגמה מלאה לפי שלבים. אז דבר ראשון, הפונקציה היא y שווה ל-x בריבוע מינוס x מינוס 6. הדבר הכי חשוב לחיוביות ושליליות הוא נקודות האפס, ולכן אנחנו נציב בשלב הראשון במקום ה-y 0. ולכן 0 שווה ל-x בריבוע מינוס x מינוס 6. אפשר לפתור זאת או באמצעות פירוק טרינום, או באמצעות נוסחת השורשים x1 ו-2. בסופו של דבר, הפתרון יהיה x1 שווה למינוס 2 ו-x2 שווה ל-3. כלומר, יש לנו שתי נקודות 0 במינוס 2 וב-3. ולכן הפרבולה תעבור לנו בין שתי נקודות האפס האלו. כעת עליי להבחין איפה החלק של גן עדן ואיפה גיהנום. כלומר, מעל ציר ה-x יש לי את החלק הזה והחלק הזה, ומתחת לציר ה-x, בחלק של הגיהנום, יש לי את החלק הזה. וכעת, כדי לרשום את התחומים,
אנחנו נעשה את שיטת הצל. הצייר לי שמש אחת מלמעלה ושמש אחת מלמטה. השמש מלמעלה מפיצה אור ויוצרת צל על החלק הזה והחלק הזה. ולכן הצל על ציר ה-X הוא פה ופה. ולכן תחום החיוביות מתחלק לנו לשני חלקים. כל ה-X'ים הגדולים מ-3, שזוהי נקודת ה-0 הזאת, וכל ה-X'ים שקטנים לנו ב-2, שזוהי נקודת ה-0 השנייה. מה לגבי תחום השליליות? השמש מלמטה מאירה על הפרבולה ויוצרת לי צל על ציר ה-X בחלק הרציף מ-2 ועד 3, כלומר בין נקודות ה-0. ולכן ה-X שלנו הוא גדול מ-2 וקטן מ-3. כך אנחנו מסמנים את התחום הרציף. ואלו תחומי החיוביות והשליליות. אז שימו לב חברים, למדנו איך למצוא תחומים של חיוביות ושליליות. בסרטון הבא תלמדו איך לעשות את זה באופן טכני ומאוד מאוד מהיר, תוך 30 שניות. אז יירשמו לערוץ לסרטונים נוספים ושיהיה לכם אחלה יום.